ל-0.22. אני נותן קצת מתח, ואת הזרם זה 0. קצר, תקשיבו חבר'ה, כי אני לא חוזר על זה. מעלים את זה עד שרואים 0.22. 0.21 גם טוב, לא כזה קריטי, אוקיי? עכשיו, עשינו זאת, מעכשיו עד סוף הניסוי אסור לגעת בכפתור הזה, רק בכפתור המטה. בונים את המעגל. תיקחו את לא כותבים כאן, לא תוכל להביא לבחינה את זה, רק חוברת נקייה. לא חוברת כזאת, אם זה לא תיכנס. מה? למה? חוברת נקייה, נו, למה? מה זה מתאר לגבור את הניסוי? זה חומר תיאורטי שאמרת לא, שחסר. לא, זה בתקנון, אל תשאל אותי, תשאל מי שכתב את התקנון. איך נזכור? חומר תיאורטי חסר. פיזיקה אחד לא היה בעיה. מה? אמרת שחומר תיאורטי שכתבת עכשיו חסר. זה צריך לדעת. מה זה לדעת? כן, פיזיקה אחד לא היה בעיה. אבל אם זה, כולם מרשים, כאילו, מה... זהו, היה כולם, טעות. פעם ראשונה ששומעים. חוברת נקייה וראש פתוח. חבר'ה, זה המעגל שלנו, זה בדיוק. זה הספק והנגד, נכון? את זה נעשה. עכשיו, איפה הולך הפלוס? פלוס זה אדום. נושא חשמל לא אמור לזכור אותך. בעיה קצת. זה בעיה קשה. אין לנו רקע של חשמל, צריך להבין שקשה לנו מכניקה עוד מרץ, עשינו מכניקה התחלה, אבל חשמל, אם אנחנו נותנים מהנדסי לעשות תוכנה. את זה, אז כל החומר יהיה כאן. וגם אז יהיה קשה, תהיה בטוח. נכון? מה? ככה זה היה גם בפיזיקה 1, כאילו, מה... פיזיקה אחד לא היה שום בעיה. למה מקשים את זה? תהיה בעיה, אני עשיתי מבחן. הייתה בעיה, כולם כן, עשו. פיזיקה. בוא נראה שזה פעם ראשונה ששומעים. ככה גם ענו... קורס על הזה מספיק השאלות, קשה, וזה תסמוך כבר עליי, לא צריך בחינה, להקשות עוד לא, יותר. לא. אז תכתוב במחברת יפה ותלמד כמה שאפשר. אם יש בעיה בחיבור עוזרים, זה לא בעיה. אוקיי? כאן מודעים שאין תקופת תרגול, זה משהו אחר. אבל אין מה לדאוג, כי הציונים כאן, לעומת הציון ב... לא. אין מתחת ל-100 פי בקיצור. 2. אין מתחת ל-100. לא, לעומת הבחינה, ציוני הבחינה זה... טוב, איפה הולך פלוס? פלוס של האמפרמטר. הנה, איפה זה פלוס של האמפרמטר? באמצע. שמים על סקאלה של 200 מילי. ממינוס של האמפרמטר איפה הולכים? לפי הציור. לנגד. לנגד משתנה. למשל, קצה לא של הזחלן אלא השמאלי. כאן למטה. אפשר לראות? יכול לסובב קצה להראות? שמאלי. כאן אני הגענו. איפה ממשיכים לפי הציור? נהיה? רגע, אבל זה פה, המינוס הולך לפה, אבל הנגד אנחנו הקטן. הולכים פלוס. פלוס עכשיו? בדיוק, שמאלה. בכיוון טריגונומטרי. הגענו בשלום לכאן, נכון? מהזחלן איפה הולכים? למינוס. לספק. נקודת ספק. לא לספק, צריך לחבר... יש עוד נגד קטן. זהו. יש אצלנו פיצול זה, למה עזרתי? נקודה B. ומי? לא A. A זה הפלוס. מכאן אני סוגר למינוס את המעגל, וסיימנו. יש יציאה גם לוולטמטר. זה תמיד בסוף, כי הוא במקביל. תמיד צריך לחבר מעגל ו... אוקיי. להוסיף לו למטה עוד... בדיוק. בואו נראה אם זה עובד. אני מעלה כאן, אסור לגעת כאן עוד פעם. 19.7 זה מתח מספיק, כאן. נכון. עכשיו תסתכלו, אם אני משנה את המיקום, באמת הזרם ישתנה. כלומר המעגל הוא בסדר. עכשיו מה צריך לחבר ונסיים? וולטמטר, מה הדקים של... מה הסוללה הריאלית שלי? זה לא זה. זה זה וביחד עם זה. צריך עוד אחד כזה, לא? לנתק את הפלוס ולחבר אותו גם ככה שייכנס לצד השני של הוולטמטר. עליו אתה. אני מדבר על משהו אחר עכשיו. מה הדקים A ו-B? כלומר, מה הסוללה שלי? זה לא רק זה, אלא זה ביחד עם זה. זה A וזה B. אוקיי? זה ביחד עם זה, זה הסוללה הריאלית שלי. איפה צריך לחבר אם כן את המינוס של הוולטמטר? למגד. תסתכלו שם. לשקוף. ל-B, כלומר הכחול הזה. B. והצד השני לספק. לפלוס, נכון. זה מאוד פשוט.
על איזה ציור אנחנו מסתכלים עכשיו? על זה? הקרוב? או זה, לא משנה. אני מציע להסתכל על זה כי זה מה שיהיה לך. על סקאלה של 20 וולט, והנה על פלוס, וסיימת את הסיפור. לא הבנתי למה. טוב, בואו נראה אם זה עובד. עכשיו, הנה עם כל הדיוק. זה מציין את הזרם במילי אמפר, וזה בוולט את המתח. מתחילים עם זרם נמוך. מתי נמוך? כשאר גדול, מהצד הזה. זה הזרם הנמוך, והנה יש לי, לפי הנוסחה, יהיו די גדול. אני מקטין את ההתנגדות, זרם הולך וגדל, ויורד המתח הדקים. לא מגיעים לקצר בדיוק, לא צריך הנה, זרם מקסימלי, אפילו לא עובר את הסקאלה. יש פה מתח כבר קטן, כלומר המעגל הוא בסדר. אתם תתכננו, עכשיו נזכרתי, שכחתי משהו, לא מאוחר, מכאן עד לכאן 10-12 מדידות באופן שווה. אוקיי? לא צריך למהר, כי אז ניסוי מאוד קצר. יש שם סקאלה או ש... איזה אין, סקאלה? כאילו... סקאלה זה העיניים שלך. טוב, אני מפרק את זה כדי שזה תתרגלו, כי המדידות חשמל זה שטויות. זהו, זה עכשיו הניסוי. תשבו רק לשנייה אחת, או אחרי הפסקה, לא ענינו על השאלה מתי מתפתח הספק מקסימלי, תזכירו לי טוב, תיקחו קצת הפסקה.